שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של שפות-שלי. אני אריאל, אני נמצא כאן עם ג'וש. Hello Ariel, how are you? Hi Josh, how are you? I'm doing great. Are you ready for another action-packed episode? I am ready for action. Action, alright. אז אנחנו היום נדבר על זמן עבר, מה שהיה, מה שומעים בעברית. בעברית what was. Yeah. זה הביטוי, אבל היום אנחנו נדבר על זמן עבר, שזה חלק מהבסיס של השפה האנגלית. כן. אנחנו עשינו כבר את הזמן הווה, זמן הווה ממושך, והיום אנחנו נדבר על זמן עבר. אז בוא תסביר למאזינים שלנו מה זה זמן עבר, איך אנחנו מתחילים, וכמה דוגמאות קלות. יפה. אוקיי, so בזמן עבר, אנחנו רוב הזמן, יש לנו את הפועל, נגיד הפועל שלנו זה work, אני עובד באופן כללי, I work, ואם רוצים להגיד שעשיתי את זה, אנחנו מוסיפים את הצליל ed. Now, הצליל של ed יכול להיות 3 צלילים, אז עם המילה work, אנחנו שמים את ה-ed בסוף, אומרים worked. So בואו נדבר שנייה על הצלילים, ואיך אנחנו יודעים מתי שזה ד, ת או ed, נכון? So, when we have the ed at the end, we have 3 different sounds. יש לנו 3 צלילים. So, כמו המילה work, שמנו את הצליל ed בסוף יש לנו, אבל זה יוצא להיות ת. So, we say worked. Now, יש לנו עוד מילים, however, שמסיימים עם הצליל ed. אנחנו קוראים את ה-ed באופן שלם. So, to wait. מה זה to wait? לחכות. לחכות. איך אני אגיד? אני חיכיתי. I waited. I waited. Very good. אוקיי, אז שנייה לסכם מהר. יש לנו צלילים שונים, כשאנחנו מוסיפים את ה-ed בסוף לפועל, בעצם זה עושה צליל שונה. אחד מהם זה צליל של ת, לדוגמה I work, זמן הווה, I worked, אוקיי? זה כאילו עבדתי. אבל אם אני עכשיו אומר אני חיכיתי, I waited, אני מבטא את ה-ed בסוף. Very good. Alright, so we have the t and the ed sound, אבל לפעמים יש לנו מילים שאנחנו לא מבטאים את ה-e, ויש לנו רק את הצליל ד. So the word to remember, לזכור, איך אומרים זכרתי? I remembered, נכון? So למרות שיש לנו את ה-e בין ה-r ו-d בסוף, remember, ed, נכון? אנחנו לא קוראים את ה-e, אבל ה-d נשאר כמו ד. So קוראים את זה remembered. יש לנו עוד דוגמה, rained. מה זה rained? ירד גשם. ירד. So יש לנו את המילה rain, שזה גשם, וגם to rain, לרדת גשם. ואם זה ירד, מוסיפים את ה-ed, אבל לא אומרים rained, ולא אומרים rained, אומרים rained. אוקיי, יפה. אז בוא ניתן 3 דוגמאות בעצם של הצלילים השונים, עם כמה פעלים. בוא נתחיל עם הפעלים שמסתיימים רק עם הצליל ד בסוף, למרות שכל הפעלים שאנחנו מדברים עליהם כרגע, הם כותבים אותם עם ed בסוף, כן. אבל יש להם צלילים שונים. אז בוא נתחיל עם הצליל שעושה את הצליל רק ד בסוף. אוקיי, אז המילה arrive. What does it mean, I arrive? אני הגעתי. I arrive. What does it mean, I arrive? אני מגיע באופן כללי, נכון? So, אם רוצים להגיד שהגעתי, we would put the ed at the end, ואנחנו נקרא את זה arrived. arrived, אוקיי. אם אנחנו רוצים להגיד עוד דוגמה, travel. Do you like to travel? Yes, I do. Have you traveled to Mexico? I have traveled to Mexico. Very good. אז אני רק מוסיף למילה travel, ויש לי traveled, לגבי איך אני מבטא את זה, אבל רושמים את זה עדיין עם ed. ed, בדיוק. Did you clean today? No, I didn't clean today. Okay, well, I did a little bit of cleaning. I cleaned my bedroom. Okay, great. So that's another example, עוד דוגמה, שמוסיפים רק את ה-d. בוא נעבור עכשיו להצליל השני של ed. ed, יפה. פה אנחנו מבטאים ממש כמו שכותבים את זה.
בדיוק לגמרי. So we have, let's think of the word start. להתחיל. I start today, נכון? אני מתחיל היום באופן כללי. I started yesterday. I started. התחלתי. Another good word we have is the word to decide. What does it mean to decide? להחליט. Alright, so how would we say בעבר? I decided. אני החלטתי. Very good. Now, בעברית אנחנו משתנים איך אנחנו מבטאים את הפועל, מתי שאנחנו מדברים על מישהי או מישהו או משהו, נכון? אבל באנגלית, אם מדברים באופן עבר, זה לא משנה מי אנחנו מדברים עליו. אז נגיד, you waited, אתה חיכית, we waited, חיכינו, באנגלית זה עדיין we waited. So זה לא, הפועל לא משתנה עם אז זה יותר קל בעצם מעברית. It's much easier. Okay. All right, let's finish up with the soft ed, which sounds like a T. So we did the word worked. To ask. Do you ask questions? Yes, I do. Okay. And yesterday I asked a lot of questions. You did. So זה עוד דוגמה של T. בוא נעבור ל-finish, לגמור, לסיים. So, סיימתי would be I finished. אוקיי, בוא ניתן עוד שתי דוגמאות ונעבור הלאה. Look, I look. הסתכלתי, להסתכל, and I looked. הסתכלתי. Now, interesting about this word is to look זה להסתכל, and I looked זה הסתכלתי, אבל זה גם אפשר להשתמש את זה, like it looks nice, זה נראה טוב. So I could also say it looked nice, זה היה נראה טוב. יפה. So גם בזמן עבר. All right, so that brings us on to the part that I always have to say sorry to my Hebrew students before moving on, because in spite of all we just spoke about, there are actually a lot of Yotzei Dofin in this, in Avar, be'avar. So, despite putting ed at many words, walk, walked, jump, jumped, we have some words, some pe'alim, some verbs, that are actually pronounced differently without an ed at the end, or are a completely different word entirely. So, let's start with the to be. You know, I am, you are, we are, it is, right? בעצם יש לנו, למרות החוקים הקלים שאנחנו אמרנו כרגע, עם כל מיני צלילים שונים לפועל, אבל יש פה לפעמים יוצאי דופן, יש בעצם הרבה יוצאי דופן, שזה לא רק שזה נשמע אחרת, זה גם יכול להיות מילה לגמרי לחלוטין שונה. כן. ולכן אין דרך אחרת ללמוד את זה, חוץ לקרוא הרבה, לתרגל ולנסות לזכור אותם. You have to bury it in your lexicon. You have to make it something that you just know from exposure. אוקיי, אתה אומר מחשיפה ומבעצם תרגול, פשוט זה בסוף בא באופן טבעי, אבל חייבים לעבוד על זה, כי זה כן דורש הרבה עבודה, שזה מילים, יש פה לא מעט יוצא דופן. אז בואו נעבור על כמה מהם, כמה דוגמאות. אוקיי, so בואו נתחיל עם ה-be זה להיות, אני הווה, right? I am, you are, we are, it is. אם רוצים לדבר על משהו, איך זה היה בעבר, אם זה באופן יחיד, we use the word was, W-A-S, it was. אם מדברים על משהו או מישהו יחיד, we use that word. Now, if we're talking about רבים, or אתה ואני, אנחנו תמיד משתמשים במילה were. So, we are happy, אנחנו שמחים, we were happy, היינו שמחים. I am tired, I was tired. אוקיי, אז יש לנו את ה-verb to be בעצם. אתה מדבר פה על, יכול להיות מצבים שאני אומר, אני הייתי עייף, או אני עייף, I am tired. נגיד, אני הייתי עייף, יש פה מילה שונה לגמרי. אנחנו מוסיפים was. I was tired. Okay, so now we do have a few patterns. What's a pattern in Hebrew?
pattern זה בעצם מגמות. Okay, so we do have a few patterns to this. They don't directly always tell us, but it's something that you can kind of pay attention to. With pa'alim that have strong vowels, like the word sleep, or speak, or read, or even hear, oftentimes what will happen is in the past we will say them with a tzlil chalash, or the tzlil shlot nichud chalash. So here with the i chazak hofech liot heard. האמת זה tzlil shel u, אבל זה משתנה וזה יותר חלש. Here versus heard. זה לשמוע. Very good. Yes, we have the word to meet, להיפגש, לפגוש. בעבר, it's met. So, הפכנו meet להיות met. Another example that we have is sleep. I sleep, אני ישן באופן כללי. I slept, ישנתי. אוקיי, אבל זה יותר, כן, זה עדיין אין פה ED, אנחנו מוסיפים רק את ה-T. אבל במצב הזה זה סתם דוגמה של יוצא דופן, לוקח את הצליל והרעיון של החוק הרגיל, אבל אנחנו לא כותבים את זה כמו ED, יש לנו את ה-T. זה יוצא דופן בתוך יוצא דופן. בוא נעשה אחד מעניין, כמו I like to read. That's an example, I read books. אוקיי, יפה. So, היוצא דופן בתוך היוצא דופן הזה, we could say, what's weird with the word read, זה כתוב, is R-E-A-D, right? Now, לפי הקונטקסט של המשפט, or when we're speaking, it's either עכשיו, or נגיד באופן כללי, או בעבר. So, I read, אני קורא באופן כללי, אבל אם רצינו לכתוב, אני קראתי, it would be, עדיין נכתב את זה, I-R-E-A-D, אז המילה, זה אותו מילה. זה אותו מילה, אבל אנחנו מבטאים את זה באופן חלש, אז red, כמו הצבע? בדיוק, כמו הצבע, אבל זה לא כמו R-E-D, זה R-E-A-D, אבל קוראים את זה כמו red. איך אתה בעצם, בוא נסביר קצת למאזינים, מי שעושה אצלנו קורס, אוקיי? או בשיעור, אני רואה עכשיו מול העיניים שלי טבלה, אוקיי? המאזינים שלנו לצערנו לא יכולים לראות את הטבלה הזאת, כי זה פודקאסט, אבל אנחנו נשמח לשתף, אם אתם רוצים לשלוח לנו אימייל, או ליצור אותנו קשר בוואטסאפ, אנחנו נשמח לשתף אתכם בכל הטבלה של היוצאי דופן בחוקים האלה. איך אתה מעביר את זה בעצם לתלמיד שבמהלך הקורס? אתה בעצם עובר את זה בתהליך של תרגול, אתה משלב את זה בתוך משפטים, איך אתה דואג שהוא בעצם ישלוט בכל היוצאי דופן? So, חוץ מלתרגל שוב ושוב ושוב, וממש ממש לנסה לכתוב ולהשתמש במילים האלה, יש לי נגיד כמה טריקים, אבל באופן כללי צריכים להתחשב שאם יש לנו מילה שזה נשמע מוזר עם ה-ED, ורוב הזמן זה תלוי ללקסיקון שלך, אבל בוא נגיד את המילה win, אנחנו יודעים לפי הלקסיקון שלי, אבל רוב האנשים שווינד זה משהו אחר. wind זה רוח. I didn't win, I wind it or I won it, right? So יש לנו את השינוי באות ניקוד. וזה מה שאפשר למצוא ברוב האלה, שאנחנו מוצאים שהאות ניקוד משתנה אולי בדרך כתיבה, או בסתם איך מבטאים את זה. אוקיי, אז אתה אומר בעצם שאם זה גם נשמע מוזר לאוזן, כן. אז תמיד לחשוב טוב ולבדוק באמת איך המילה משתנה, אוקיי? והטבלה הזאת זה בעצם טבלה מאוד, אני חושב, מעמיקה פה, כי עברת על כולם, אני רואה את כולם מולי, ואתה אומר לדוגמה win, I play sport, I like to win in the game, and yesterday you cannot say yesterday I win, כי זה לא נשמע נכון, yesterday I won, אז פה המילה משתנה מ-win, W-I-N, ל-W-O-N. עכשיו, זה שינוי לגמרי של המילה, ודרך תרגילים של כתיבה, קריאה, דיבור, בעצם אפשר ללמוד לשלוט ביוצאי דופן האלה, ויש פה לא מעט.
זה מה שבעצם החלק הקשה של הזמן עבר. כן, אבל עדיין יש לנו טריקים אפילו בתוך המילה הזו. So when, וגם המילה think, נכון, יש לנו את הצליל I, וגם את המילה tell, נכון? So יש לנו שתי צלילים, והם בעצם מאותיות ניקוד שבא, מאזורים דומים בתוך הגרון, ובעצם הם צלילים שממש דומים, נכון? אז אנחנו רואים שהפועל בעבר, או הופך להיות או, נכון? יש שינויים מכמה פעלים לפועלים אחרים שאפשר למצוא pattern בה, נכון? אבל אפילו בזה זה לא uniform, it's not exact. אוקיי. אז אנחנו בעצם מנסים לחפש איפה שיש מגמות בתוך הפעלים, אבל זה לא תמיד אחיד. כן, עוד דוגמה, get, הופך להיות got, נכון? got. נכון, אבל רק שזה להראות איך זה יכול לבלבל, המילה come, אנחנו מתחילים עם צליל שזה יותר גבוה, come זה לבוא או בא, הוא בוא באופן כללי עכשיו, כרגע נגיד, ובעבר זה came, אז אנחנו בעצם יורדים בצליל ל-A, נכון? עוד דוגמה נוספת, יש לנו fly, לעוף, וזה בעצם הופך ל-flew. Very good. So this is one, אפשר לחשוב על זה אולי, כי יש לנו את הצליל I של ה-Y, נכון? בסוף, וזה צליל די חזק, איך כתבנו בסוף, זה flew, זה כמו E, שהוא קצת חסם עם ה-W בסוף, לא אומרים flee, כמו fly, אבל זה כמו אם שמנו את ה-Y וחסמנו, אז זה הופך להיות flew, זה יותר חלש נגיד, בצליל של אוקיי, אז בעצם שבן אדם, הסימן הראשון אולי אפשר להגיד, שהוא יכול להיות נורת אזהרה, או warning signal, זה בעצם שהתלמיד רואה שיש אות ניקוד, ויש צליל חזק, בדרך כלל יש מצב טוב מאוד של המילה הזאת היא יכולה להיות יוצאי דופן בזמן עבר. And now the last thing I'd like to say is that there are every now and then some words, very rarely, that are actually the same. They don't change how we pronounce them. So the word that we have, which does not change the poel that we have, that does not change in pronunciation or sound, as well as spelling when we're using it in present or past, is put, lasim. So you wouldn't say I putted it down, you would just say I put it down. Now I put it down could mean hypothetically, אני שם את זה למטה באופן כללי, או אני שמתי את זה למטה. Right? It's more connected to the context of the expression. אוקיי, אז זה הפועל היחיד. זה לא היחיד, לא היחיד, אבל זו דוגמה טובה של פועל, שהוא בעצם בזמן הווה ובזמן עבר, הוא איננו משתנה וגם מבטאים אותו דבר, והדרך היחידה לדעת אם זה זמן הווה או עבר, זה אם אנחנו במשפט, בכלליות, למה אתה מתכוון, צריך לראות את הקונטקסט במה מדובר, כדי להבין אם זה זמן הווה או עבר. כן. אוקיי, אז פה נעשה כמה דוגמאות קצרות. הדבר האחרון שיש לנו, עם ה-past simple, אנחנו נחזור ל-ED לשנייה, כי יש לנו כמה פעלים שמסיימים עם הצליל Y, חוץ מהמילה fly שזה יוצא דופן, אבל הפעלים הרגילים שמסיימים עם Y, שמסיימים את ה-ED בסוף, משהו קצת משתנה עם איך אנחנו כותבים את זה. So בואו ניקח את המילה copy, to copy זה להעתיק. Very good. So I copy, אני מעתיק. Right? בעבר, I would say I copied. Now, מה שהולך עם המילה, עם ה-Y הזו, בסוף המילה copy, ה-Y יורד, ואנחנו כותבים I במקום זה. למה? כי זה לא טבעי כל כך באנגלית לראות מילים שיש בהם את האות Y, את האות ניקוד Y, ואחרי זה האות ניקוד E. זה כן קורה, אבל זה משהו די נדיר. אז copy, C-O-P-Y הופך להיות C-O-P-I-E-D. אותו דבר עם study. I study, אני לומד באופן כללי. I studied, לימדתי. המושג האחרון, והמעניין שזה consonants, שבעצם אנחנו
עושים להם דאבל. כן. בדיוק. האחרון זה מתי שיש לנו פעלים שיש בהם עוד ניקוד שזה חלש. בואי ניקח את המילה stop, נכון? אם אנחנו סתם נכתב את זה stop, אנחנו נראה שאם הוספנו את ה-ed בסוף, ה-e בזה ישפיע באור ויגרום את האור להיות חזק. אז אנחנו לא אומרים stopped כדי להגיד הפסקתי, נכון? מה אנחנו צריכים לעשות כדי לחסום את האור להיות חזק ושזה יישאר חלש? אנחנו מוסיפים עוד מהאות הכי האחרון, האות לא ניקוד האחרון, במצב של stop זה p. אז בסוף להפסיק stop בעבר זה S-T-O-P-P-E-D. אז אנחנו מכפילים במילה stop את ה-P, מכפילים אותו ומוסיפים ED, למנוע את האור חזק. את האור להיות חלש, למנוע את האור שהוא נשאר חלש. כדי שהוא יהיה חלש. כדי שהוא יהיה חלש. נכון, כי אם אנחנו נשאיר אותו עם P1, זה stop. זה stop. זה כמו מילה לדוגמה, stop. ואז, למה לא? כי stomp עדיין משתמש ב-A. stomp. זה כמו להגיד stopped. נכון, אנחנו שומעים את האור חזק, אם לא היה לנו. אוקיי, בסדר. זה, אז אתה אומר בעצם שאנחנו נבין נכון, גם אני רוצה להבין את זה טוב. אוקיי, איך אנחנו מבטאים את זה? נכון, יש לנו את המילה stop, שזה עם אור חזק, כדי למנוע את האור מלהישאר חזק, כי אם אנחנו נגיד, אם אנחנו רק מוסיף ED בסוף, זה יהיה stopped. יפה, זה לא מילה. זה לא מילה. אנחנו רוצים להגיד, עצרתי, stopped. אז אנחנו בעצם פשוט מוסיפים P ומוסיפים ED בסוף. יפה. אז בואו שנייה לקפוץ לדוגמה לפני זה, כי אני רוצה להסתכל על המילה copy לשנייה. Because we can see in the word copy יש לנו אור חלש גם. אז copy, נכון? אז למה אנחנו לא שמים עוד P בזה? כי ה-Y הוא עוד כמו עוד ניקוד, אבל הוא גם סוג של עוד לא ניקוד. כי הצליל י זה לא צליל של עוד ניקוד. ובגלל שאנחנו מורידים אותו ושמים I, זה פשוט זה כזה יוצא דופן בתוך החוק של קריאה, וה-P נשאר כמו שזה שתי P's, אבל אנחנו לא כותבים C-O-P-P-I-E-D, רק C-O-P-I-E-D. בגלל ש-Y הוא גם סוג של עוד ניקוד בעצם. אוקיי, יפה מאוד. אז עברנו בעצם על 3 הצלילים. בואו נסכם את הפרק של היום, פרק מאוד מגניב, אני חייב להגיד. כן. אני התלהבתי מאוד, כי גם במיוחד הטבלה המיוחדת שאתה הכנת היום, באמת אני ממליץ למאזינים שלנו ליצור איתנו קשר, ונעביר לכם את הטבלה של כל היוצאי דופן הפעלים, כי הם באמת מגניבים, ואם אתה שולט בהם וקצת תרגול, it's easy. Yeah. Right? For me, it comes naturally, but it can come naturally to the Israelis with a bit of practice. It can come intuitively. Intuitively, correct. It's all about exposure. How much are you exposed to the words themselves, their use of them, and how much do you use the words? אוקיי, אז בוא נסכם שנייה מהר את השיעור של היום. את הפרק של זמן עבר. אחד, אנחנו בעצם דיברנו על 3 הצלילים, כשאנחנו מוסיפים פועל, יש לנו את ה-ED, את הצלילים, איזה צלילים שונים זה עושה, שזה יכול להיות worked, יכול להיות worked עם T, ויש לנו צלילים שהם בעצם מסתיימים עם ED, שהם N, אוקיי? ויש להם את פשוט D, פשוט רק צליל של D בסוף. יש לנו D, T ו-ED בסוף. אוקיי. אחרי זה עברנו קצת על יוצאי דופן, שיש הרבה יוצאי דופן מאוד מעניינים, ודרכים גם לזהות אותם, שבדרך כלל אם יש לנו עוד ניקוד, אנחנו צריכים לחשוב טוב, כי אולי זה יוצא דופן בזמן עבר. אוקיי? לא בדרך כלל, אבל שווה לבדוק את הטבלה שלנו. כן. אוקיי. ודבר שלישי זה בעצם כל מיני חוקים שאם זה משתמש, אם אנחנו מסיימים עם Y בסוף, פועל כמו copy, study. אנחנו שמים I במקום ה-Y לפני, הוסיפים את ה-ED, והאות הניקוד בתוך המילה כמו ו-copy נשאר חלש. אוקיי, וגם דיברנו על מילה מאוד מעניינת, stop, לעצור, ופה אנחנו גם, we're going to stop for today, אנחנו גם נעצור פה כאן היום, שזה אם להוסיף
אם יש לנו O שהוא stop, ואנחנו רוצים שה-O בעצם יהיה חלש, אוקיי? אז אנחנו מכפילים בסוף את ה-P, ומוסיפים את ה-ED שלנו. בואו ניתן לו דוגמה של מילה כזאת, ונסיים להיום, המילה travel, travel. מסיים עם EL, ה-E בסוף הוא E חלש, אז אנחנו הופכים את זה להיות travel, V-E-L-L-E-D. השתי L's האלה חוסמים את ה-E כדי להיות החלש. יפה מאוד. אוקיי, ג'וש, תודה רבה להיום שהצטרפתם אלינו, תודה למאזינים, היה כיף. אני גם למדתי משהו, אני לא natural English speaker, אבל אני מאוד תמיד, כל פעם מחדש, כשאתה מבטא את זה במבטא אמריקאי, זה מעניין לשמוע, וגם זה שונה, וגם זה נותן לך לחשוב, אפילו אני שמדבר אנגלית טבעי, אבל כשאני חושב על איך אני מבטא את המילים, ואיך אני מזהה את השינויים האלה בזמן עבר, לא תמיד אני שם לב לזה consciously. זאת אומרת, לא consciously, כשאני אומר את המילה worked, אני לא consciously שם לב שאני בעצם שם T בסוף. זה כאילו יש לי T בסוף, ובעצם אני כותב את זה עם ED, אני לא ברמה, אני לא במודעות, שם לב על זה. אז כל פעם זה גם בשבילי מעניין, היה כיף. It was very fun. תודה רבה לכולם, אנחנו נתראה שוב פעם שבוע הבא, עם עוד פרק נוסף. תודה רבה שהקשבתם לנו היום, אנחנו נתראה שבוע הבא. בואו נסיים עם ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי.